פעם הראשונה שפגשתי היום, אבל ראיתי אותו גם באותו מחזמר מי שחלם. קבלו אותו כמו שמקבלים את האהוב ביותר, הראל סקאט. ערב טוב. עדיין נרגש, הראל, מכל הגילויי האהבה האלה? מאוד, זה כבר חולני, ההתרגשויות שלי. כן? כן. וכל זה בזכות כוכב נולד, מזה כמה זמן מאז שהתגלית? שנה וחצי עוד מעט. שנה וחצי. איך היו החיים קודם, לפני הפרסום הגדול? פחות או יותר כמו שעכשיו, רק יותר גלויים לעין. כן? לא השתנה הרבה? השתנה, הסדר היום השתנה, הדברים שאני עושה השתנו, החלומות שלי מתחילים להתגשם. לפעמים חלומות מתגשמים. אבל החיים עצמם, הבפנים, המשפחה, החברים, הכל נשאר אותו דבר. למזלי. ואם הייתה עכשיו, באה פיה טובה, אני שאלתי את זה את אגם. אגם רוטברג. ואומרת לך, הראל, באמת, מה שתבקש יתגשם. יש לך שלושה חלומות. אתה יודע מה היית מבקש ממנה? כי היא הולכת בעוד דקה. להיות בריא, אני והמשפחה שלי, ולהמשיך להגשים את עצמי ולעבוד. ו... אני יודע. משהו לציבור, משהו... מה היית מאחל? אנשים חושבים שיש לך כוח, הם מאמינים בך. תשמע, יש איזשהו חלום שכולנו כל כך רוצים שיתגשם, שיהיה פה שלום, אבל אתה יודע, אני אומר, לא נרחיק לכת ונבקש לפחות שיהיה פה טוב ושיהיה פה שקט ושנהיה אנחנו מאושרים ומאוחדים. פשוט. לפחות זה. יכול להיות שאני קצת גרידי, קצת מבקש מעבר למה שמותר, אבל... אמרתי לה גם, בזמנו, אמרתי גם לדרי, כשנפגשתי איתו באומן, שיש לי מין חלום כזה ילדות. אני רוצה לדעת לעוף. עכשיו, אני יודע שאתה בחנוכה עומד להופיע בפסטיגל. בפסטיגל הגדול. ואתה שם סופר סקאט. נכון. תספר קצת על הדמות הזאת. השנה הפסטיגל שאותי אישית, אני חייב לציין, ממשיך להפתיע משנה לשנה. אין גבול לחדשנות ולרעיונות ואיך שהכל נעשה מאהבה, ורואים את זה גם על הבמה בסופו של דבר. השנה הפסטיגל עוסק בגיבורי על, שכל גיבור יש לו כוח מיוחד. ואנשים הולכים לעוף, והולך להיות מופע של אש, ואנשים מקפצים ועושים סלטות באוויר. ואני, הכוח שלי הוא בתור זמר, כאילו זמר על. אני לא בחרתי את זה, אני אפילו היה לי קצת בעיה עם זה. אבל זמר על שיש לו גם כוחות מיוחדים שיכול להגשים חלומות לאנשים. אני מתאר לי שאתה עומד להעיף אותי באוויר, נכון? נכון. אתה עומד להגשים לי חלום. נכון. אז זה יהיה בעוד כמה דקות, אבל בינתיים, תספר לי רק עוד מילה אחת על תקליט חדש, על אלבום, על דיסק שאתה עובד עליו. כן, התקליט בעבודה כבר למעלה משנה. אלה הרגעים המאושרים ביותר שהיו לי. אם שאלת מה השתנה בשנה וחצי האחרונות, אלה הרגעים הכי מאושרים שיש לי, שבהם באמת... אני מגשים את החלום שלי, ואני יושב ועושה עבודת נמלים באולפן ועושה... אתה כותב גם את רוב החום. גם כותב וגם מלחין. לא את הרוב, אני חושב שיש אנשים שיודעים לעשות את זה קצת יותר ממני, ואני נותן להם את הקרדיט. אבל זה תקליט שהוא הבייבי שלי. בהצלחה שיהיה. תודה רבה. תשמע, לי יש גם חלום נוסף, שאתה הולך להגשים לי את שלי, תנסה להגשים לי את השני. אני מת לשמוע אותך שר, אבל לא שיר מוכר. לא שיר מפסטיגלים, בליווי פשוט של פסנתר. אולי אני מפתיע אותך, אבל אני מבקש שתשיר לי שיר ששרו לך כשהיית ילד. אתה מוכן? כן, זה שיר שאבא שלי לימד אותי לשיר בגיל 5 על הגיטרה. וואו.
והוא נקרא הדרך היורדת מן הכפר. ו... קח את המיקרופון, יוסי, תן לו איזה צליל רק שיהיה לו נוח לשיר. אני מקווה שאני אזכור את המילים. מה שיהיה לי. על הדרך היורדת מן הכפר בין עצי האלונים והאלה נשארו עוד בוודאי צעדיי ועקבותיי ואימי עוד קוראת לי בקולה נשארו עוד בוודאי צעדיי ועקבותיי ואימי עוד קוראת לי בקולה אך איני יודע מה קרה אי עבדה הדרך הברוכה אי עבדה הדרך אל הכפר הדרך בה רציתי לשוב בחזרה כל מה שהשארתי שם עוד ניצב הבית בין עצי הזית רוח במין הים עוד ניצב הבית בין עצי הזית רוח במין הים ואני עובר, ואני זוכר, וליבי עוד אינו שם. איפה זה שם? בכפר סבא? שם בכפר סבא, אצל ההורים האהובים. אצל ההורים האהובים בכפר סבא. אחרי הפרסומות... אני הולך להקשיב לך חלום. אתה הולך להעיף אותי באוויר. אחרי הפרסומות יהיו פה עוד כמה דברים. אחרי הפרסומות תהיה פה סטנדאפיסטית שחבל על הזמן. אחרי הפרסומות נגשים לעוד איזה ילד חלום קטן. ואחרי הפרסומות אולי נתחיל לגלות לכם את הגילאים של האנשים האלה. להתראות אחרי ה... זה היה מדהים, רק אם אתם מצפים לילד רביעי, תשכחו מזה. אוי, מה זה לוחץ. אוי, תורידו אותי מלמעלה. אני לא מאמין, מתי זה יהיה בפסטיגל הדבר הזה? זה חלק מכל מיני פירוטכניקה ודברים של הפסטיגל. למה אבל אין מים? תודה, הראלי שלי. תודה. וכדי שאני אוכל להשתחרר מהקסם הזה, שנוכל להשתחרר מהסי קסם, אני אראה לכם, לא רק שאני מוכן לעוף באוויר, אלא בזמן הפגרה הלכתי לחפש גם עוד עבודה, וכיוון שלא נתנו לי להיות מסאג'יסט, לא מורה באולפן, ולא כל מה שניסיתי, הלכתי לקבץ נדבות בקרן רחוב. תודה להראל סקאט, בהצלחה והכל. הנה אני מקבץ נדבות. אני רוצה, תצליחי לי רגע, לשאול את חבר'ה מה קשור. השאלה המתבקשת, תגידו, מה אתם עושים עכשיו? אתם עושים יותר מדי דברים, לא? האמת, עוד שעה, בחמישה לתשע, אנחנו, התוכנית שלנו, היכל התרבות, היום יש ג'אבר, יש לו חברה חדשה. כן.
יש עוד... כן, עליי, פינה מיוחדת. יש את הפסטיגל שאנחנו עושים, חוגגים השנה 25 שנה. לפסטיגל. גם אתם שם. גם אתם, שזו ההפקה הכי גדולה שהייתה בכל השנים האחרונות עם המון כוכבים. אנחנו רוצים להזמין אותך ליום של כיף עם כל הכוכבים של הפסטיגל. מתי שתרצה. עם סקאט ושיר עם האימון. היא לא יכולה. תהל ברזוע. כי לעומתכם, שאתם תקועים בישראל, היא טסה ביום רביעי לארצות הברית. איזה כיף לך. נכון? חמודה. היא טסה לארצות הברית? כן, היא טסה לארצות הברית והיא תחזור יפה יותר ובריאה יותר. היא כבר יפה. יש לי חדשות בשבילכם, קרן. בנוסף ל-250 משלושה תורמים גדולים, נאספו עוד 78,000 שקלים עד עכשיו, אנחנו ב-328,000 שקלים. נוסעים לאמריקה, ומישהו מחברת אל על יכול להיות שגם יעלה על הקו ויפתיע אתכם שוב. אבל עכשיו, חוץ מזה, תראו, אני יודע שאתם... כמה שנים אתם ביחד, כאילו? 12. יותר מדי, יותר מדי. אנחנו 12 שנה חברים, ממש. אתם גרים ברמלה, לא? היינו גרים ברמלה, עכשיו אנחנו עברנו... אנחנו כבר כמה שנים בתל אביב. ההורים גם אמרו, יאללה, לכו, לכו. ובאתם לתל אביב, ואתם גרתם יחד, שניים מכם. כן, שתינו, היינו... אני ואסי היינו... עד לפני שנתיים ישנו יחד, ממש גרנו באותו בניין. שלום מתחתנו, אני וציון. הם גרו קומה רביעית, אני קומה שלישית. כן. חייך. כן, עד לפני שנתיים. אתם יודעים שהדבר הכי חשוב, הכי חשוב, ואני אומר לכם את זה לקריירה, זה שתמשיכו להיות חברים. אנחנו יודעים, אנחנו עובדים על זה כל יום. ממש לא לקנא אם מישהו פתאום יותר מפורסם, אם מישהו פתאום יש לו סולו. זה הכי חשוב, כי אני לא רוצה לראות אתכם מתפרקים כמו כמה שלישים. אני מדבר על זה שנים, נראה, אני אנסה להכניס להם את זה לראש. לא, לא, אבל באמת החברות מאוד חשובה לנו, ואנחנו חברים מאוד טובים קודם כל. אנחנו קודם כל חברים. ומה שאנחנו עושים זה, אנחנו סוג של הגשמת חלום, שאנחנו, אתה יודע, משמחים את העם, כמה שיותר לשמח את העם. סך הכל שלושה חברים מרמלה שהצליח להם איכשהו ככה המופע והומור שלהם. גם אבנר שיושב שם, הוא גם מרמלה, אתם מכירים אותו? בטח שמכירים, בטח. באמת מכירים? כן, בטח, הוא... אבנר, הוא שכן שלי, מה זאת אומרת? אבנר, כן. עכשיו נפל לו הסימון, תבין. לא, לא, הוא אמר, אבנר, הסתכלתי על החיילים, אמרתי, חייל, אבנר הוא שכן שלי, הוא גר לידי, אנחנו עדי ביתר שנים, היינו נוסעים שנים ביחד במשחקים, וכששמעתי שהוא אצלך, ממש התרגשתי, זה היה ממש מקסים. אני מכיר גם את אחיו, התאומים, לא מזהה ביניהם אף פעם, אבל אתה יודע. עכשיו, חן, תגיד עוד פעם. מה היה השיר שלהם שהכי עשה לך כיף בלב כשהיית חולה? איזה? מהלב. חמודה. רק שתדע, אני חייב להגיד שבאמת, מבחינתי, מבחינת שלושתנו, זה שהיא אהבת השיר וזה עשה לה טוב, מבחינתנו זה ההצלחה של השיר. זה ההצלחה הכי גדולה שבאמת הצלחנו להשיג עם השיר הזה. אתם מוכנים לשיר עליו טוב? מה זה? אני מוכן לעשות לה פה קליט. העונג הוא שלנו. אני רוצה רק לשיר שורה אחת בשיר. בטח. לא יכולה בלעדיך. זה אני רוצה לשאול. אוקיי. עכשיו, נשמור לך את זה. מה קשור? ביצוע מיוחד עם דודו טפה. אני לא אהוד בעיניים, אני לא גידיגור, אני לא שלמה ארצי, אפילו לא קרוב. אני לא אריק איינשטיין, אני לא שלום חנוך, אני לא שלמה גרוניך ולא יוני בלוך, אבל אני שם. אני לא אהוד מנור, בטח לא סמיר שוקרי, אף פעם לא ניגעתי בכינור. אני לא אמין בניון, אין לי כזה מנעד,
או נינת, לא אף פעם לא הייתי בכוכב נולד, אבל אני שם. יכולה בלעדיך, תיתנו לו צ'אנס ושאר מהלב, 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 תיתנו לו צ'אנס ושאר מהלב, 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 תיתנו לו צ'אנס ושאר. בעזרת השם. תכף נתעדכן בחדשות שלנו, בתרומות שלנו. ערב טוב, ערב טוב, ערב טוב לקהל באולפן. זוכרים, הייתי שבוע שעבר, פי, זה חום, תוצי, תוצי. ערב טוב, אז דוב ריביאצ'ה, דוב ריאוטרה, דוב קואלה. אני אוהב את העולים החדשים, לא יודע אם שמתם לב העולים החדשים, יותר נכון העולות החדשות, כל סוף משפט הן אומרות את המילה כן. כן, אתה בא לעולה חדשה, אתה שואל אותה איפה זה רחוב ישעיהו. אתה הולכת ישר, קיו. אחר כך אתה פנית ימינה, קיו. אחר כך פנית שמאלה, קיו. בסוף אתה מגיע. הם חמודים, גם כשהם מדברים ברוסית, אז כל מילה שלישית הם משחילים מילה בעברית. זה כזה, יהיה חרשו, אני פנימה, אני ביטוח לאומי. גם קשה להבין אותם, באמת, הייתי בסופר, יש מבצעים, הקופאית מביאה מבצעים. אז אומרת לי, אתה רצה חצי פסק זמן? אמרתי לה, מה? חצי פסק זמן. אני מצטער, אני לא מבין, מה הקטן? לא, לא, חצי פסק זמן. מה, חצי לי, חצי לך? לא, חציף, חציף, אתה רצה חצי פסק זמן. תודה. הבאנו גם מה מצחיק, כאילו הגיעה עוד עלייה, מה זה מתוקה, האתיופים, איזה מתוקים הם כזה, מטעלם קודם, תלו לי לקלם אותם, כאילו קלם חמודים כאלה, וזה גם כאילו אתיופי שהוא מדבר ברצף, נראה כאילו איזה קומקום רותח כזה, כאילו, מטעלם קלם, תלו לי לקלם, תלו לי לקלם, לקלם, מקסימים, מקסימים. גם איך אתה יודע שנהיה ערבוב בין העדות? כאילו, נהיה ערבוב בין העדות. שמעתי אתיופי מדבר עם חברה שלו, אז הוא אומר לה, מטעלם קלם, תלו לי לקלם, חרשו. חמודים, חמודים. גם כן, ראיתי איזו ילדה חמודה, עולה חדשה, אני אומר, איך קוראים לך? יוליה. אני אומר לה, יוליה, איפה הציפור גרה? בקיר, גם רגעתי. חמודה, אתם לא יודעים אם אתם יודעים, אבל יש עוד עולים חדשים שהגיעו לארץ, זה הצרפתים, מכירים נכון, הצרפתים באו. עכשיו, הצרפתים הם יפים כאלה, אריסטוקרטים כאלה. רגע, אני אהיה צרפתי, שנייה, למה יש לי פריזורה? אני אהיה צרפתי. בונז'ור, בונז'ור, מפל תארטי, לשיפו, פטיטו, מריונטה, הם חברים כאלה, כזה, אקוקו, אקוקו, אקוקו. הצרפתים, מה מצחיק, יש להם שפה, כאילו פוצץ העולם, כזו דרמטית. או, זה סיפור, אלה ותותחו, זה לפסיסי, יאללה, מה אתה, איזה דרמה אתה, כולה כזה, או, זה סיפור סיסי. הם גם מדברים לעצמם. הייתי במטרו בצרפת, אז אני בתוך הרכבת שלהם, אני רואה צרפתי, הוא מדבר לעצמו. הוא מסתכל עליו, הוא, אה, ז'י סיפה דיוטחן. נו, ז'י סיפה. נו, ז'י סיפה דיוטחן, לב ז'י סון. אצלו, אסקיוז מי, אתה מדבר איתי? נו, נו, ז'י פסיכופת.
איזה צרפתים מתוקים. הם גם לא כל כך מנומסים, באמת, הם לא מנומסים. כאילו, הלכתי לאיבוד שם במטרו, חיפשתי איזושהי תחנה. אז אני בא אליו, אז כאילו, excuse me, where is the תחנה? אז הוא, no, je suis pire, elle fait tout trois, je la fais de la bombe. ולפשוט, יאללה, תשאר עם עצמך, הוא צועק. מזל הייתה שם ישראלית, אז אני אומר לה, תגידי לי, איך אני מגיע לתחנה? אתה הולכת ישר? קיוט!